בואו נחבר את מתג הסוויצ'ר ראנר בכמה צעדים פשוטים. לפני שנתחיל, ודאו שיש ברשותכם רשת וי-פיי של 2.4 GHz זמינה ופעילה. על מנת לעשות זאת, יש לגלול את מסך האנדרואיד כלפי מטה, ללחוץ באופן ממושך על סימון הווי-פיי עד להופעת כל הרשתות הזמינות סביבכם. רשת של 5 GHz לרוב תופיע עם קו תחתון והספרה 5. אין להתחבר לרשת זו. אם יש ברשותכם רשת אחת בלבד, יש לוודא כי הטלפון מחובר אליה. יש ללחוץ על שם הרשת ולאחר מכן שכח או שכח רשת זו. הרשת התנתקה. לחצו שוב על שם הרשת, הקלידו את סיסמת הווי-פיי שלכם והמתינו מספר שניות עד שהטלפון יתחבר חזרה לרשת בביתכם. אם הסיסמה שגויה, יש לפנות לספק האינטרנט לקבלת הסיסמה לפני שנוכל להמשיך בתהליך החיבור. זהו, עכשיו אפשר להתחיל בחיבור המתג במספר צעדים פשוטים. ניכנס לאפליקציית סוויצ'ר סמארט הום. אם אין ברשותכם מתג סוויצ'ר אחר, רשימת המתגים תהיה ריקה. אם החלפתם את הנתב בבית, מתג הסוויצ'ר יופיע ברשימת המתגים, אבל בחיווי מנותק. כעת נלחץ על סימן הפלוס בחלקה העליון של האפליקציה, ונבחר באפשרות חבר מתג. בחרו מרשימת המתגים את הסוויצ'ר ראנר שברשותכם. חשוב מאוד, במידה וקופצת הודעה בדבר מתן הרשאות מיקום, חשוב לאשר את הרשאת המיקום בעת שימוש באפליקציה. בסיום תהליך החיבור, ניתן לבטל הרשאה זו. נלחץ על לחצן הווי-פיי במתג הסוויצ'ר ראנר למשך 5 שניות, עד שהריבוע האדום יתחיל להבהב, ונשחרר את הלחיצה. על סרטון ההתקנה באפליקציה נדלג, מבלי לבצע את הפעולות כמובן, ונגיע למסך החיבור. זה גם הזמן לוודא ששם הרשת הביתית מופיע בכותרת. נקליד את סיסמת הרשת הביתית, אותה סיסמה שבדקנו את תקינותה בתחילת הסרטון. כעת נלחץ על חבר מתג. האפליקציה תאתר ותחבר את מתג הראנר. בסיום החיבור, המתג יופיע ברשימת המתגים. אם החיבור יסתיים ללא הצלחה, תופיע הודעה על מעבר לחיבור ב-Access Point. נמשיך בתהליך. נגלול את מסך האנדרואיד כלפי מטה. נחבא את נתונים ניידים או נתונים סלולריים על ידי לחיצה קלה על סימן שני החצים מעלה ומטה. נלחץ לחיצה ממושכת על סימן הווי-פיי ונמתין עד להופעת רשת בעלת שם המתחיל בסוויצ'ר. נבחר אותה ונמתין מספר שניות לחיבור. במקרים מסוימים תקפוץ הודעה השואלת האם להישאר מחובר או לא. כמובן שכן, ולכן נאשר את החיבור. אם לא קפצה הודעה לאחר 10 שניות, ניתן להמשיך בתהליך. נחזור לאפליקציית סוויצ'ר, נוודא ששם רשת הווי-פיי הביתית שלכם מופיע בכותרת, ועכשיו נלחץ חבר מתג. תוך מספר שניות, הנורה הכחולה על מתג הסוויצ'ר תפסיק להבהב ותישאר דלוקה באופן קבוע, ומתג הסוויצ'ר ראנר יופיע כמחובר ברשימת המתגים. זהו, עכשיו תוכלו לשלוט בתריסים מכל מקום ובכל זמן.